לא להיות קיים. כאילו, כשאת רואה בקבוק, את לא רואה אותי. כאילו, את רואה את זה משהו אחר. אבל אם נגיד את רואה הולוגרמה, דוגמה, נגיד את רואה הולוגרמה שזזה, אז אם יחבו, גם לא יהיה את ההולוגרמה, לא רק שהיא לא תזוז. עכשיו, יותר מזה, נגיד שאת עוצמת את העיניים, ואת נגיד מדמיינת פיל זז. הפיל קיים באמת? הוא קיים. הוא קיים. אבל מה הוא? הפיל הוא את. זאת אומרת שהפיל אומר, אני פיל, אני גדול ועושה ועושה, אבל הוא רק... כי מהפרספקטיבה הזאת אני צריכה לראות את העולם, כאילו. כן. שזה לא רק שאני מוזיזה את הפיל, אני הפיל. נכון? Okay. עכשיו, כשאת רואה את האנשים, זה לא שטוב מישהו מושך אותם בחוטים, לא, לא, זה משהו עכשיו מחזיק אותם שיהיה קיים. משמעווה אותם. כן, כן. עכשיו כשאת רואה חדר, יש משהו שעושה את החדר הזה. עכשיו, כאילו, ממש את חובה את זה, את מבינה? כאילו, אם את מבינה את זה, את חובה את זה. ואם את באמת חובה את זה, אז את נעלמת, כאילו אין לך הרבה משמעות פה, אז את הופכת להיות הראשון. שאני לא מבינה את זה, כי אני לא חובה. ברור, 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 אבל אנחנו מדברים על זה. עכשיו, מה הבנת? מה שאני הבנתי... ותשימי לב שיותר ויותר זה מאחד את הדברים. להגיד, הוא מפעיל אותי, זה עדיין הפרדה. יש אני, קיים בלעדיו, יש הוא והוא מפעיל אותי. לא, לא, זה לא הוא מפעיל אותך. הוא ממלא אותך. הוא מהווה אותך. זה מעבר. עד שאתה כאילו נעלם לגמרי, כאילו עד שלא רואים אותך יותר. תסבירי. זה... להגיד שמישהו מפעיל את הכל הלחוטים, זה הבורות הלחוטים האלה יכולות להיות קיימות גם בלי מישהו שמזיז אותם. ואם אני רואה את זה כמשהו שמהווה את זה... כמו לדוגמה. כמו לדוגמה אותו פיל שאני יכולה לדמיין אותו, הפיל הזה הוא קיים, אבל הוא קיים כחלק ממני, כאילו אני מהווה אותו בעצם. איפה הוא קיים? בתוכך. בתוכי. הוא קיים? איפה הוא קיים? הוא לא קיים. הוא קיים ולא קיים. בו זמנית. כן, הוא גם קיים וגם לא קיים. עכשיו נגיד שהפיל... עכשיו נגיד... אוקיי, תמשיכי. והרעיון הוא בעצם להיות אותה מציאות כמשהו ש... כמשהו שמהווה את המציאות. נכון. משהו שמהווה את הכל. כן, שלא רק תראי משהו, כן. זה חוויה אחרת, עכשיו תסתכלי. נגיד שהפיל, שעכשיו את מדמיינת פיל, והפיל אומר אני. מי זה אומר אני? אני. הפיל אומר אני, אבל מי באמת אומר אני? אני. את. עכשיו, הפיל כשהוא אומר אני, הוא יודע... שמישהו אומר, שמישהו גורם לא להיות קיים ואומר אני דרכו? לא. הוא מבחינתו, מה זאת אומרת? אני אפיל, הולך, זז, פועל, עושה מלא דברים. הצלחתי בחיים, לא הצלחתי. יש לי תוכניות, מלא דברים, יש לו מלא ביזנס. הוא מפחד למות לדוגמה. הוא בטוח שאם הוא יעבוד קשה הוא לא ימות. כל מיני סיפורים כאלה. אבל מי באמת אומר אני? את אומרת אני. נכון? עכשיו את כמו אותו פיל. אני מדבר ברצינות, אני לא צוחק איתך. אני יודע שקשה לך להבין את זה, אבל ככה זה. זהו, אני מבינה את זה בתיאוריה. כי אותו אחד, הוא כל כך עשה את זה משכנע. עכשיו, בטוחה, מה זאת אומרת? אני מכיר, הנה אני, רציתי, עשיתי, זה אני בטוח. אבל גם בחלום... זה 100%, גם כשאת חולמת חלום, זה 100% אמיתי לך. נכון. כאילו, אין לך שום אפשרות לדעת, אולי עכשיו את לא בתוך חלום. תעד שאת לא, אולי את בתוך חלום. לא, יש מין קטע כזה של חלום, זה הרבה... תספירי, תשכנעי, תשכנעי אותי, אולי את בתוך חלום. מה? עכשיו? כן. יכול להיות. לא, את באמת מבינה את זה? לא, אני לא באמת מבינה את זה, אני אומרת ש... כן, יכול להיות, אבל אני לא באמת מבינה את זה. למה? מה ההבדל? איזה הבדל יש? עכשיו, זה לא אולי בתוך חלום. את כרגע בתוך חלום. אז איך אני מבינה את זה? רגע, קודם כל אני שואל, אולי את בתוך חלום. אולי. מה את חושבת?
יודעת. את לא יודעת. אז בואי נבדוק. יאללה, בואי נבדוק. איך בודקים? איך בודקים? זה לא עוזר. זה עוזר? את בתוך חלום, צובטת את עצמך. זה לא עוזר. מה שאני מבינה, כשאני חולמת חלום רגיל, זה האחיזה היחידה שאני יכולה בינתיים לאחוז, וכשאני חולמת חלום רגיל, זה נראה לי כל כך אמיתי, ואני מבינה שבראש שלי אני מכילה את כל המציאות שיש לי בתוך חלום, אז כאילו, אז למה שזה פה אותו דבר? כלפי משהו מעליו. כן. והוא שמעליו, זה מעליו ומעליו ומעליו, עד שמגיעים לזה שאין שום דבר. אוקיי, את עושה את הכל. הראשון זה את, זה מה שחשוב. מה שחשוב שתביא לי שהראשון הוא את. אוקיי. אז בואו נביא את זה. מאוד פשוט. איך חווים את זה? איך חווים על ידי שמבינים? קודם כל, את מבינה שאם היית בחוויה הזאת, לא היית כועסת, כאילו, היית כועסת על זה שהיא צועקת. אבל לא באמת כועסת. מה אני כועסת? את כועסת, אבל זה כמו שמשחק לשש בש, לא מעבר לכך. כאילו, מה יש לך לכעוס? באמת הייתי מבינה את זה. כאילו, אם היית מבינה את זה, שהכל טוב, ואני עושה את הכל, והכל, כאילו, מה אני כועסת? אני באת בתוך חלום של עצמך, מה יש לך לכעוס? או לפחד, או מה העניין? בוא נבין את זה. רגע, זה הבנת. כן. תסבירי. אם הייתי מבינה שאני בתוך חלום, והמישהי במונית הזאת הייתה... של עצמך. של עצמי. לא, אולי את בחלום שלה. מה הבדל, תכלס? נכון, אין הבדל. מה הבדל? אני יודע שאין הבדל. מה זה משנה אם חלום שלו או שלה שלו? אני יודע שאין הבדל. רציתי לראות אם אני מבינה שאין הבדל. אז אם אני מבינה שאני בתוך חלום, אז בעצם מה שייך לכעוס פה, אם אני באמת מבינה שזה חלום. על מה לכעוס? לא מבינה. על מה לכעוס, בדיוק, כאילו. לא, את יכולה לכעוס על זה גם, אבל על זה שהיא מפריעה לך או משהו כזה, אבל את לא באמת. רגע, אבל זה שאני מבינה שאני בתוך חלום, אני עדיין חווה שאני קיימת, אז מה אם אני מבינה שאני בתוך חלום? כן, אבל את לא קיימת, זה לא אני קיימת וזה נגד רצוני. זה אני רוצה שאני... זה אני רוצה שאני... נגיד שעכשיו את מדמיינת, נגיד שעכשיו את מדמיינת עצמך, נגיד הולכת, נגיד מדמיינת עצמך הולכת ברחוב ונופלת. עכשיו, עכשיו תחשבי שבאמת הלכת, תחשבי עכשיו, שנייה, לא תדמייני. הלכת פעם ברחוב ונפלת, עכשיו תזכרי בזה, עכשיו כשנפלת, כעסת נגיד, כן. כן. היי, דבר נתקל בעמוד, חטף מכה בראש, שאני התכעס, נכון? דוגמה, בסדר, אז מה, עכשיו, כשזה קרה לך כעס, נכון? למה העמוד וזה, נכון? עכשיו, תדמייני שעכשיו, תדמייני את עצמך עכשיו הולכת ונתקלת בעמוד ומקבלת מכה. את עכשיו כועסת על זה שקיבלת מכה בתוך הדמיון שלך? אם אני באמת מבינה שזה הדמיון שלך? עכשיו, תדמייני את עצמך עכשיו הולכת ומקבלת מכה בעמוד. אז אני כועסת על העמוד עליו. לא, אבל את כאילו יכולה לכעוס, למה קיבלה מכה, למה לא התקלת? איך את יכולה לכעוס? את עושה את זה עכשיו. אם הייתי מבינה... לא, אם עכשיו את מבינה, נגיד שעכשיו את מדמיינת, עכשיו תדמיינת. כאילו דמיינת, כאילו תסתכלי עכשיו, דמיינת את עצמך, כאילו הולכת מקבלת מכה בעמוד. אוקיי. את יכולה לכעוס על זה שקיבלת מכה בעמוד? זה את עושה את זה. אם את במודעות ואת מודעת לזה שאת עושה את זה, תראה, המישהי שאני מדמיינת אותה, נראה לי עכשיו כי את כועסת. נכון, אבל זה לא בעיה שלך. את לא כועסת על זה, נכון? יכול להיות שהיא מקלל את זה, אבל את... לא, מחשבת מכעיסה אותי. מה? מחשבת מכעיסה אותי. כי את עושה דימוי למשהו שקרה לך באמת, שאת חושבת, כן, אבל קרה לי גם דברים כאלה לא בשליטתי. אוקיי. מה שאני בא להגיד, אם היית חובה שאת הראשון, אז מה שייך שיהיה משהו נגד רצונך? אם אני עושה את זה, אז... כן, אז אני מגלה לך סוד, את עושה את הכל. גם מה שאני מדבר איתך עכשיו, קשה לך להבין את זה, מה שאני מדבר איתך עכשיו, זה את עושה את זה. כל מה שאני אומר לך... לא, אני לא קשור. אתה לא קשור. לא, זה את. כל מה שאני מדבר איתך, חושב וזה, הכל זה את עושה. אוקיי. אם אני עושה את זה, אז אני מבינה את זה. למה את חושבת שאני כל כך נחמד? כי אני יודע שאת מפעילה אותי. יכול להיות שאני העליון שלי ארצה ההפך, כאילו שאתה לא תהיה נחמד. אבל לא את מפעילה אותי, הוא מפעיל אותי. מי שאת באמת מפעיל אותי. אוקיי. מה הבנת? אני
תסבירי, תסבירי. דיברנו על כמה דברים. על מה שאת רוצה. תסבירי מה עבד עד כה. טוב, אני הבנתי ש... אני רק אוסיף לך, תקשיבי, זה נקרא פתרון שהוא על ידי הבנה. את לא משנה שום דבר במציאות. את יכולה לשנות, את יכולה לרדת מהמונית, את יכולה לעשות מה שאת רוצה. אבל עדיין יהיה לך רע, תרדי מהמונית, עזרה לך מזה שלא במונית. בסדר? תמיד יהיה לך רע בצורה. זה פתרון שהוא הבנה שפותרת את הבעיה. אוקיי. עכשיו, גם אחרי שתבין את זה, עוד יהיה לך קצת שאלות, בסדר? אבל אז את קרובה לסיום. הבנת? כאילו, אז אם את כבר הבנת את כל זה, בסדר, נו, יאללה. זה טיק טק, סוגרים את העניין. אבל זה הבנה בסיסית מאוד שצריך להבין אותה. עכשיו, ככל, אחר כך אני אסביר לך מה שישאר בעצם, זה להסביר לך איך את מחזקת אצל עצמך את ההבנה הזאת שתחזק לך את החוויה הזאת. אוקיי. זה, אבל זה אחר כך. קודם כל תגידי מה הבנת עד כה. כי מה שאני הבנתי זה שאם... שחוויה שצריכה... אבל אני יודע שקשה לך, אבל שתזכרי שכשאת אומרת מה שהבנתי, את עכשיו המציאות מדברת דרכך. טוב, טוב, מה שאני הבנתי... כן, כן, מי זה אני הבנתי? הלו, מי את? כאילו כל מה שאני מנסה להסביר לה, זה שהמציאות עושה את זה. רגע, אבל אני צריכה גם להבין מה זה אני. כן, רגע, אבל אני צריכה להבין מה זה אני. רגע, אבל אני צריכה להבין מה זה אני. אני אבל צריכה להבין מה זה אני, כן, כן. אה, זה אותו דבר, זה אותה שאלה בעצם. יש מציאות שהיא עושה את הכל, היא עושה את הסיבוכים שלה אף את הכל. כאילו, זה כמו אנחנו מדברים מלא דברים, אז פתאום את חוזרת עוד פעם, טוב, אז תקשיב, אז אני מבינה. לא, אבל הזמנו שזה את. שזה את שעושה אותך פה. את לא מבינה, את באמת לא מבינה, את מבינה את זה קצת, מבינה את זה קצת. אני מבינה את זה בתיאוריה, אבל אני לא חווה את זה. בסדר, בסדר, אז תזכרי. תזכור את זה? עכשיו תקשיבי, יש לך מזל טוב ומזל רע. אוקיי. המזל הטוב זה שאת לא סובלת מספיק. שאת לא סובלת. אוקיי. אבל זה גם מזל רע שאת לא סובלת. כי אם היית סובלת, היה לך כל כך רע, שהיא אומרת, אני חייבת להבין. ואז היית מבינה, וואה, הנה, זה אני עושה. בסדר? אבל למזלך הרע, לא רע לך. או למזלך, אתה יכולה לגלגל את זה מכל צד, תגידי, כן, אבל למה שלי רע? אבל בעיקרון, אם היה לך מספיק רע, זאת אומרת, אני לא מוכנה, אני חייבת להבין מי עושה, מה עושה, וזה תמיד היא זוכרת, אה, זה אני עושה. את הבנת? אבל אני לא חושבת שזה, זה מישהו שאני יכולה להבין אותו, זה מין לי זה נראה בכל אופן כמו סוג של שקר עצמי, אני באמת מבינה את זה. מה זאת אומרת, להגיד לעצמי כל הזמן לזכור את זה, זה אני רואה, אני רואה את זה. לא, השאלה אם זה אמת או שקר, השאלה אם זה... זהו, זה לא שאני, זה מה שאני שואלת. בסדר, בסדר, בסדר. זה לא העניין, אני מבינה את זה. אני מבינה את זה פה. אבל האם זה באמת ככה? ופותקן. אם זה לא, אז בואי תסבירי ואחר כך נבדוק אם זה ככה או לא. תסבירי. מה אנחנו בודקים? תשאלי את השאלה, האם באמת... אני בעצם מתכוונת שאני זה כל המציאות כולה. כשאני אומרת אני ואתה מדבר איתי, זה אני גם גורמת לך לדבר איתי בצורה מסוימת, שאתה רגיל לדברים בצורה מסוימת. מחשבות, תחושות. מחשבות, תחושות, רגשות. אם ניפול עכשיו העץ, זה אומר שאני גרמתי לנהי סיפור. זה את גורמת לקיר להיות פה. נכון. בגלל אני מהווה את כל המציאות. את כל הגוף, את כל הלבושים. נכון. אז מי מהווה את הכל? אני, אבל זה לא מספק אותי. חכי, חכי, את יכולה להגיד לא אני, מישהו אחר. תגידי לא אני, מישהו אחר תגידי, אבל מי עושה את זה? אוקיי, זה לא מספק אותך. מה זאת אומרת? אני מבינה את זה. אני מבינה את זה, אני רואה את זה, אני מבינה את זה בתיאוריה, כאילו, אבל... בוא תוכיח לי שזה באמת ככה. איך אני רואה, איך אני בודקת שזה באמת ככה? מאוד פשוט. איך? זאת אומרת, מי אמר שזה ככה? אולי זה לא ככה. שאלת, נכון? אם זה לא ככה, אז מה כן? בואי נניח שזה לא ככה. אוקיי, בואי תמציא לי הסבר חלופי. אני אומר לך, שאם עכשיו מישהו מעצבן אותך, את זה הראשון, שאצלו הכל אחד, אין הבדל בין יש לאין אחד, הכל אחד, שהוא בדרך פלא כזאת או אחרת, עושה שתיים, ואז עושה נפרדות ורצונות וזה, ואת פה בסוף לא רוצה, אבל בעצם זה את עושה את הכל. זה מה שאני אומר. אוקיי. את אומרת, לא נכון.
אוקיי, אני אומר שזה התיאוריה שלי. לא חשבתי על תיאוריות אחרות. אז תחשבי, תחשבי. לא, את לא, מה זאת אומרת? לא, זה לא... כן, תמציא לי הסבר אחר, יש לך הסבר אחר? אני יכולה, נגיד, להבין, ואני יכולה להרגיש את עצמי כחלק מהמציאות, אבל... תסתכלי, תסתכלי, כשאני לדוגמה, אתן לך דוגמה, נגיד שאני אוכל, אוקיי, ואני שואל את עצמי, למה אני אוכל? אוקיי. אני לא שואל את עצמי, כי זה כבר הבנו את התשובה, כי אחד מהאחד נהיה שתיים ואוכל, בסדר? כאילו, אני מבין את זה, כאילו זה ההסבר, תמציא לי הסבר אחר. זאת אומרת, תנסי, עכשיו נגיד את במונית, בסדר? והיא צועקת, או את חושבת שהיא צועקת, או את שומעת רעש. את אומרת, אני לא רוצה את הרעש הזה. יש פה רע. נכון. מישהו קיים, רעש קיים, ומישהו לא רוצה את הרעש. נכון. מי אחראי לכך שאת היא קיימת? מי אחראי לכך שהרעש יהיה קיים? ומי אחראי לכך ש... המציאות. אוקיי, ומי אחרי לכך שאת לא תרצי, שאת שתקיימת לא תרצי את הרעש. אני גם כן המציאות. ואת מבינה את זה? מציאות אלוהים. אוקיי, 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 את מבינה את זה? את זה אני יכולה להבין, כן. את זה כן, אבל זה לא אני, זה המציאות. אבל אני יכולה לראות את עצמי כחלק מהמציאות. רגע, חכי, חכי, את אומרת, כן, אבל זה לא אני, למה את אומרת שזה אני? כן, זהו. זהו, רק שתראי, שתביני, כאילו, אם היית בסוף שתגלי שאני צודק, תגידי, באיזה הכחשה גדולה הייתי, כאילו מה, אמרתי, זה לא אני? מה זה לא אני? זה אני? וכמובן אמרתי, זה לא אני, זה לא אני. נגיד ששימו אותך משהו, מה, זה לא אני, מה זה לא אני? זה אני, אני אשמה בהכל בכלל. הבינה? או נגיד שאת, כאילו, תגידי, מה, עד כדי כך? לא קלטתי שזה אני, כאילו, אתה בתוך חלום, אומרים, תקשיב, אתה בתוך חלום של עצמך, זה אתה. מה זאת אומרת, זה אני, זה לא אני. זה קיר, מה זה קיר? אבל אתה עכשיו ישן. זה אתה. לא, זה לא אני. אבל מה עוזר לי גם להבין ש... לא יודעת. מה עוזר לי גם להבין שאני בתוך חלום? כאילו, אני עדיין מרגישה שאני קיימת, כאילו. הבתוך חלום הוא כדי, אני אסביר לך מה זה עוזר. זה כדי לחבר אותך בחוויה שתביני שזה את. הבנת מה זה עוזר לך? אוקיי. אם את עכשיו מדמיינת את עצמך, הולכת, ואת מדמיינת מישהו מדבר איתך, את מבינה ששניהם זה את? אם אני מבינה שאני בתוך חלום, כן. אז את חובה אחרת, תראי, את עכשיו הדמות בתוך, את עכשיו הדמות שנמצאת בתוך המחשבה של עצמך. אבל אני לא מרגישה את זה, אני לא מרגישה את זה, ברור שאת לא מרגישה. קודם כל, אבל לבד איך זה עוזר? אם תביני את זה שאת בתוך חלום של עצמך, אם אני אגיד את זה, עוזר, אז לא, את לא אומרת שאת לא מבינה איך זה עוזר. אז עכשיו, אז אני שואל עוד פעם, עכשיו שאת רוצה משהו, כשמשהו מכעיס אותך, בוא נהיה בפרקטיקה, משהו נגיד מכעיס אותך, מה שאת צריכה לעשות זה לשאול את עצמך, כאילו, אל תסתכלי רגע אחד על מה שמכעיס אותך, תסתכלי על זה שיש לך כרגע רצון שלא רוצה את המציאות. אוקיי. תשאלי את עצמך, למה כרגע אני לא רוצה את המציאות? זה מה שאת צריכה. עכשיו, אל תנסי למצוא סיבות, אני לא רוצה את המציאות כי הרעש מפריע לי, כן? זה לא אומר כלום, כי למה הרעש מפריע לך? זה לא ענה שום דבר. למה יש מישהו שלא רוצה את המציאות? זה מה שאת צריכה לעשות. אם תסתכלי על זה, כאילו את מסתכלת החוצה, היא מציקה לי. לא, במקום להסתכל, היא מציקה לי. במקום להסתכל, היא מציקה לי, תסתכלי פנימה. מאיפה בא לי, קחי אחריות, לא היא מציקה לי. מאיפה בא לי שאני לא רוצה את הרעש שלה? לא היא מציקה לי, זה אני מציקה לעצמי. למה אני לא רוצה את הרעש שלה? בואי נעשה, למה את לא רוצה את הרעש? נגיד שהיא מציקה לך, אוקיי? למה את לא רוצה שהיא מרעישה? שאלה קשה, כאילו, פתאום אני שמה את כל הסיבות בצד, את כל הסיבות... את לוקחת אחריות. אוקיי, זה משהו גורם לי לרצות, לא לרצות את הרעש. שתרכזי. את באמת חובה שזה משהו גורם לך? או שאת עדיין חובה שזה את? לא, לא. כן, אבל זה אני. זה ממש ממש להתבונן בזה, ממש כאילו לקחת איזו סיטואציה, כאילו... תסתכלי. אם לא היה לך ברירה, מה שקורה כשהיא מציקה לך, יש לך ברירה. את יכולה לסתום את האוזניים, את יכולה לרדת מהמונית, את יכולה להגיד, טוב, עוד מעט זה עובר, בסדר? לכן את לא
לכן את לא מאלצת את עצמך להתבונן פנימה. אבל אם היית יודעת שעכשיו את צריכה להיות איתה 24 שעות ביומה, ואין לך דרך לברוח, והיית אומרת לה תשתקי והיא לא רוצה, והיא רק מגבירה את הרעש, אוקיי? אז לא היה לך שום ברירה, אלא לבדוק למה אני לא רוצה את זה. כאילו, במקום כל הזמן להאשים אותה, כי זה לא עוזר להאשים אותה. תחייב לי סגרה פעימה, למה אני לא רוצה את זה שהיא תתרעיש? כאילו צריך ממש ממש לתפוס איזו סיטואציה ככה ולבדוק. הנה דוגמה, בואי תבדקי עכשיו. למה זה באמת ככה? כן, אבל את צריכה לעשות את זה. למה אני באמת לא רוצה את זה? כן, למה אני לא רוצה את הרעש שלה? נגיד שכואב לך ראש. דוגמה, למה אני לא רוצה שיכאב לי ראש? אל תאשים את הכאב ראש. אותך לימדו בעולם שכשיש בעיה פותרים אותה, משנים את הצורה. יש כאב ראש, קחי כדור, לא יהיה כאב ראש, אוקיי? קר לך, תלבשי מעיל, בסדר? אף אחד לא גילה לך שאם קר לך, הבעיה בתוכך, לא בחוץ. עכשיו, קר לך, תלבשי מעיל. יש לך כאב ראש, קחי כדור, כאב ראש. היא צועקת לך, תגידי לשקט, אוקיי? אבל, או שלא, מה שבא לך, אבל בתוכך תביני שהבעיה היא לא שם. הבעיה היא בזה שאת לא רוצה את זה. עכשיו, את אומרת שאת מבינה את זה, אבל כשהיא צעקה, את לרגע אחד חשבת שהיא לא בסדר, או שכל אחרות הייתה עלייך? אל תשקרי...